שלום. שלום לרותם ולאדר. צ'וצ'ו. שיקה. שיקה. תביא אותו עלינו, אפשר. איפה היה הדייט הראשון שלכם? זו שאלה פשוטה, אני בטוח שהיא תדע את התשובה. דייט ראשון היה בקפה ג'ו בבת ים בחורף. הדר ניסתה להרשים אותי ולאכול בראוניז עם סכין ומזלג ושתינו תה נראה לי. זהו, זה פעם, הדבר הראשון שידעתי עליה אז שהיא לא מעשנת. שבאה מארחת ושאלה אותנו מעשנים ולא ידעתי אם היא מעשנת בכלל. אז שאלתי אותה, את מעשנת? אז היא אמרה לי לא. וזה היה הדייט הראשון, קפה ג'ו בבת ים. איפה הייתה הנשיקה הראשונה שלכם? וואו. היא גם תדע את זה נראה לי. יצאנו לסרט. יצאנו לסרט הסרט היה משעמם או שהתרגשנו, לא יודע. ובסרט התנשקנו פעם ראשונה. לא זוכר את הסרט, אין לי מושג. יצאנו גם באמצע הסרט, הלכנו הביתה. ממה הדר הכי מפחדת? בבקשה. אם אני קולע בזה, אז וואלה, מרשים. שיקרה משהו להורים שלה. אם קלעתי, תגידי לי אחר כך מה צדקתי. אל תדאג. מה הדר הכי שונאת לעשות בבית? מלא. הכי שונאת. כל מה שקשור בעבודות בית. כלים, לשטוף. נראה לי כלים. אם אני צריך להאמר, רגע, דקה. מה הדר הכי שונאת לעשות? כלים, שואב אבק, אחד משניהם. מה הדר הכי אוהבת לאכול? איזה שאלה. היא אוהבת הכל, מה זאת אומרת? היא אוהבת הכל. מה היא הכי אוהבת לאכול? איזו שאלה קשה הבאתם? טוב, הכל זו גם תשובה. כן, הכל? כן. מה מידת הנעליים של הדר? וואי, אין לי מושג. אין לי מושג, אולי אני יכול להאמר. תאמר. איזה מידה? אני 38. נראה לי שהדר יש 37, 8. מה את אומרת, 7 או 8? 7, 37. 37. בוא צ'וצ'ו. ואם חשבת שזה קשה, מה מידת החזייה של הדר? לא יודע, לא נראה לי שהיא יודעת, אני אומר לך דוגרי. אם אני מאמר זה 80 בי, ואף אחד לא אמר לי. אף אחד לא אמר לך כלום. נשבע שאף אחד לא אמר לי. מה המקום הכי ביזארי שעשיתם בו סקס? תראי, אני מציב רף גבוה, אבל בשביל הדר נראה לי שהיא תגיד לך באוהל, בטיול באוהל, נראה לי זה מה שהיא תגיד לך. טוב, זו שאלה קלה מאוד. מה הכינוי שלה ומה הכינוי שלך? זה נראה לי שגם את יודעת. זה קופי וקופיש. שאני זה קופי והיא זה קופיש. כמה זמן מתחילת הקשר היה הסקס הראשון שלכם? 7 חודשים. סתם. נראה לי חודשיים.
משהו באזור הזה. קשה להשגה, אדם. כן. היא ניסתה לשחק אותה קשה להשגה, כן. מה החלק בגוף שאתה הכי אוהב אצלה? היא צריכה לדעת, היא צריכה כאילו לענות בהתאם, זו שאלה טובה. חלק זה חייב להיות איבר, כן? אני לא יכול להגיד שיער. שיער זה גם חלק בגוף. נראה לי... אם זה משהו מצונזר, אתה לא חייב. אם היית שואלת את השאלה הפוך, הייתי יודע לענות לך. חכה, זה גם יבוא. נראה לי עיניים, שפתיים. ומה החלק שהיא הכי אוהבת אצלך? ידיים, כתפיים, משהו בסגנון הזה. רינגו, זה בשבילך. רינגו, שאלה. בוא, רינגו, קח. קח, מה זה? קח. אפ. אפ. שאלה. איך קראו לחיית המחמד הראשונה של הדר? קנדי. או בשמה זה, איך היא קרא לה? לא צ'וצ'ה? צ'וצ'ה, צ'וצ'ה. קוקי, משהו. וואי, שווה. וואלה, מגניב, אה? טרנצ'יני, מחוות דרוזית והפשטה. תודה רבה. תודה. איזה תכונה אצל הדר אתה הכי אוהב? תכלס, שהיא רגישה. זה התכונה הכי טובה. רינגו, מה אתה מאחל לאמא ולאבא בחתונה? רינגו, יש עוד כמה כוסות במטבח. טוב, הדר היקרה, אני מאחל לנו המון שנים של זוגיות טובה וכבוד ונתינה, שנהיה מאושרים ביחד. אני מאחל לך קודם כל שתהיי מאושרת ושתהיי מוקפת בחברות טובות כמו זאת שמצלמת אותי עכשיו וכל אלה שעכשיו יושבות מסביבך ובאמת רוצות מכל הלב שיהיה לך שמח. שנהיה מאושרים, שיהיה לנו טוב ביחד, הרבה אהבה והרבה הצלחה ובלי שום קשר שתדעי שאת יודעת, אבל אני גם אגיד את זה כאן שאני אוהב אותך מאוד וגם רינגו אוהב אותך מאוד, נכון? וגם רינגו אוהב אותך מאוד ושיהיו לנו עוד מעט ילדים קטנים בעזרת השם, שתהיה לנו חתונה מוצלחת אמן. ואני אוהב אותך. זהו. רינגו, נשיקה לאמא, נשיקה. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrol, and it's all